הדבר שהוא התגאה בו זה שביתד נאמן כתבו ביקורות טובות על הרב עובדיה יוסף. אנחנו לא צריכים, הרב עובדיה יוסף החזיר את הכבוד המזרחי בשנות ה-80 וה-90. הבעיה היא בשאלה שלי, שהתלמיד, שבני דודים שלי החרדים לא התקבלו לישיבות אשכנזיות, הוא נתן את הפתרון, הוא החזיר את הגאווה, אמר אנחנו לא צריכים אותם. 10 שנים אחרי אתה בא ואתה אומר יתד נאמן, מי זה יתד נאמן? סליחה לבוטות, כל שנה שנתיים אנחנו רואים נפטר איזה גדול דור אשכנזי, מישהו בחברה הישראלית, בכלל החברה יודע, מכיר? הרב עובדיה נמצא פה ודמותו תהיה פה עוד מאות שנים קדימה, אין בספרים, אין בפסיקות שלו ואין בכלל בדמות שלו, שבשנות הראשונות של קום המדינה, ב-75 שנה של קום המדינה, הוא היה, נגיד 65 שנה, הוא היה המנהיג שידע לחבר את הציבור, שניסו בש"ס לאורך השנים להקים יורשים חדשים, דמויות רוחניות שהתמלאו את החלל של הרב עובדיה. אבל תורא שאף אחד לא הצליח. כי בסוף גם הציבור הוא לא הולך כעדר, כסה אחרי מישהו שמסמיכים אותו. אם אתה לא, הרב עובדיה קיבל את ההכרה הציבורית שלו בזכות התורנות שלו, הפוליטיקה שהוא עשה, הסחף המנהיגותי של המפלגה וכל מה שהצגה, וגם בזכות זה שהוא ראה כל אדם באשר הוא אדם. אני מאוד מסכים.